אם הייתי מלהק לתוכנית כלשהי והיו אומרים לי, תביא לנו טיפוס מופנם ומאופק, הייתי מביא את בוגי יעלון. בוגי הוא הדוגמה הקלאסית לביטחוניסט שקט שמעדיף לדבר במעשים ופחות בדיבורים, וכמעט שלא חושף את חייו האישיים. אלא שהאמת היא שאני לא מלהק שום דבר, ובוגי דווקא מעוניין שתלהקו אותו בקלפי בבחירות הבאות. אבל כיום הדרך לקלפי עוברת במסלול שונה מזה שהיה בימי בן גוריון את משה שרת. כיום הבוחר בקלפי צריך לא רק לדעת מי אתה ומה עשית, אלא גם להרגיש אותך, את האישיות שלך. בוגי מבין את זה, ולכן הוא כאן היום, בתוכנית אישית ואינטימית זו. במהלכה נגלה עליו דברים אישיים שהוא מעולם לא דיבר עליהם. מה לך בוגי? תודה על יום. אתה יודע, אני, אני חייב להגיד לך, על ה, עברתי על התחקיר, שקראתי את התחקיר שלך, חשבתי שזה מדהים. יש לי סבא, רמטכ"ל החמישי, מפרידים ביניכם, הוא החמישי, אתה השבע עשרה, ארבעים שנים, ונדמה שאתם יכולים לעשות היפוך מושלם בתפקידים. מה זאת אומרת? הוא טיפוס מוחצן, סוער, מתאים לדור הנוכחי, לדור הריאליטי, כלומר הוא היה יושב בול כרגע, ואילו אתה בעצם יותר מתאים לשנים ההם, לשנות החמישים. אולי, אבל האדם הוא תבנית נוף מולדתו, ותבנית נוף מולדתי זו קריית חיים הפשוטה, הצנועה, החיים הצנועים. העדיפות לדברים הערכיים ולא לדברים החומריים. אתה יודע, אחד הדברים שבעצם כמעט לא יודעים עליך בעצם זה שיעלו זה לא של משפחה המקורי שלך. תראה, אני נולדתי שמאלנסקי. סמולנסקי. שמאלנסקי. כשניסינו, אני ורעייתי שתחיה. אז היא אמרה לי, תראה, עם השם סמולנסקי אני לא הולכת ללדת ילדים. לא, אתה יודע למה אני ככה מגחך? כי זה לא קשור רק לילדים, היא חזתה בעצם, היא חזתה מהלך, בעצם היא ניבאה מהלך שלהם, וסמולנסקי זה לא שם כזה טוב בפוליטיקה. תאר לך שהייתי... מרכזיסטי. ככה התלבטנו בזמנו לאיזה שם להברית. אז סמולנסקי, אתה אומר, שמאלי? אז היום היו עושים איזה חגיגות. לא. לא. כן. או סמלאי וכולי. סמלאי, כן, אבל, בעייתי. אבל אה, שנינו היינו חברי אותו גרעין, רעייתי ואני. גרעין נחל. גרעין נחל, הייתי גם מזכירה גרעין, mm. ולימים כשהתלבטנו לגבי שם לגרעין, בחרנו שם מאוד יפה, יעלון. Mm. ואחרי שהתלבטנו וחפרנו ו... ו אז זה על שם... החלטנו, החלטנו לאמץ את שם הגרעין יעלון אה, כשם משפחה עברית. ואתה יודע, שירת ה, בעצם 37 שנים? נכון. אני, מה שאני שואל את עצמי זה איך המשפחה שלך התמודדה עם השירות האינטנסיבי הזה? תראה, קודם כל העומס נופל על האישה. היא לבד. על הלידה של הבן הבכור מודיעים לי כשאני בישיבת סגל בסיירת צנחנים, ולא הייתי בלידה. כבר יש לך ילד. יש לי כבר ילד. וברוך לך שהפסדת רגע משמעותי מאוד. תראה, אתה מקבל את זה גם מהילדים. הילדים הרי אה, אומרים את האמת. אז... זו הצהרה, כן. זה, זה הדבר הכי אז... טוב איתם והכי רע איתם. כן, כן. אז איזה... שאלות אה, נאיביות לכאורה. הם משוחחים ביניהם, אני לא נוכחתי, אבל אה, רעייתי מספרת. הם משוחחים ביניהם בחדר, הם שלושתם בחדר אחד, כמובן, דירה של 64 מטר מרובע. משוחחים אה, ביניהם והם אומרים, לי יש מיטה. לבת יש מיטה, לבת יש מיטה וכולי, ולאמא יש מיטה. לאבא אין מיטה. אבל כשהוא בא הביתה, אמא מרשה לו לישון במיטה שלה. אז mm -hmm. אתה מבין שאתה בכלל לא במשפחה, אתה אאוטסיידר. אני, <coughs> אני שואל אני שואל את עצמי איך, איך, איך חיים בהרגשה כזאת של אאוטסיידר. זה נקיפת מצפון. אני עכשיו, אה, מי שמפוצה מזה זה הנחזות. <laughs> יש להם סבא שרודף אחריהם. אבל כן, אבל זה חלק מהמחיר. אנשים לא, לא מבינים את זה, למש... מה, מה המחיר למשרתי קבע. קשה קשה להבין. וכשאומרים, הוא משרת, האישה משרתת לא פחות. באין ברירה, היא צריכה למלא את, ה... את כל החלל שנוצר מזה שאבא לא בבית. דיברת על האישה שמשרתת לא פחות. אתה נשוי לעדה. כן. זו, זו אשתך. אתה יכול לספר לי טיפה איך הכרתם? קודם כל, לחיים פרטיים, יש פה אדיקות uh, לשמור אותה מחוץ לתמונה, אז אני אספר כן, על אני עצמי. כן, אני אוהב את ההגדרה שלך. אתה, אתה מגדיר את עדה אשתך בתור מגה סוניה פרס, משהו כזה. כן. אני רואה איך אתה זז באי נוחות משאלות כאלה. מאיפה זה מגיע, הקושי הזה, והמרחק העצום בין החיים האישיים לבין החיים הציבוריים? זה הצורך לשמור על פרטיות. זאת אומרת, אני בהחלטה. זה גם uh, מתאים לי, מתאים לרעייתי, את החיים המשפחתיים, לשמור מוגנים, uh, לא לחשוף, לא להתפאר, לא להציג. אתה יודע, זה מוביל אותי לנושא שהוא, אתה יודע, ככה עולה פעם אחר פעם, במיוחד אצלך בסטטוסים שאתה מעלה בעמוד פייסבוק, וזה בעצם... סוגיית הגיוס של הבת הקטנה שלך. כן. בעצם אומרים שהבת הקטנה שלך היא משתמטת. זה ככה, זה, זה כן. בטוקבק. יש איזה טוקבקים שחוזרים על עצמם פעם אחר פעם, ו ומעולם לא שמעתי אותך מסביר את זה. אה, הילדים שלי כולם דאגו לא לסחוב אותי על הגב. בשירות הצבאי שלהם, הם עשו הרבה מאוד תרגילים כדי שהם לא ידעו את הייחוס שלהם, שאבא שלהם הוא אלוף, ואבא שלהם הוא המטכ"ל וכן הלאה וכן הלאה. והגדול שירת ביחידה מיוחדת, וגם חתם קבע ביחידה המיוחדת. הבת השנייה גם קצינה, גם חתמה קבע, עשתה שירות קרבי וכולי וכולי. הבת הקטנה כנראה עברה חוויה... קשה מהם. אני נפצעתי בלבנון כשהיא הייתה בת שלוש וחצי. וכשמזיקים את האימא, והאימא צריכה להשאיר את הילדים בגרופית, עם מישהו שישמור עליהם, והיא טסה לבית חולים כדי לראות אותי, היא הפכה להיות טבעונית, לא פוגעים בבעלי חיים. כ, כ, כתפיסה. ו... משם זה מגיע? זה טראומה שמגיעה משם? <אז> אני, אני משך את זה לשם. עכשיו, יש לאבא על תנאי. לא בטוח שהוא יחיה. הנה, פה הוא נפצע בלבנון, אז הוא על תנאי. ככה אה, אנחנו הבנו את זה. וכשזה הגיע להחלטה איך ואיפה לשרת, היא עדיפה שירות לאומי. כל מה... הניסויות להדביק לה השתמטות, או, או סיבות פוליטיות וכולי, ממש לא שם. אבל זה מבחינה, mm. מבחינה פרוצדורלית, זה נחשב אי שירות מטעמי מצפון. היא הייתה צריכה לעבור ועדה, אני לא התערבתי, כמו שלא התערבתי עם, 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 עם שני הילדים הגדולים, לא התערבתי, אמרתי, זה מה שהיא רוצה, אנחנו נאפשר לה את מה שהיא רוצה. ואז היא עברה את מה שצריך לעבור, ושירתה שירות לאומי. אתה רמטכ"ל, אתה את כל חייך נתת לזה, איך אתה, איך אתה מגיב? מנהלים שיחה, מבררים, שומעים טיעונים לכאן ולכאן וכולי, ובסוף אה, היא צריכה להחליט את ההחלטות שלה, וזו הבחירה שלה. היא לא רוצה להגיע למצבים של עימותים? של אה, עניין של חיים, כשם שהיא רגישה לחיים... של הרג. של הרג, כן. אבל, מעניין, אתה... איך מרגישים, איך אתה מרגיש שאתה קורא טוקבקים כאלה? תראה, זה לא נעים, בשביל זה באמת החשיפה הציבורית היא שלי ולא של המשפחה. באירוניה אני אומר, צריך לגדל אור של פיל ושיחפשו באפריקה פיל עם אור עבה כמו שלי, אבל זה אור שנחדר, זה לא אור שמתעלמים ממנו. בסדר, יש אנשים רעים. Uh, יש כאלה שעושים את זה בכוונה, מה, אני לא מכיר את ההתקפות של הדה-לגיטימציה כדי לפגוע בי מסיבות פוליטיות וכולי. בסדר, שיבו שם להם. יכול להיות שההחלטה הזאת של הבת שלך ריככה אותך במובן החיובי? Uh, מבפנים אני רך. מבפנים בשביל... אתה רך? כן, מי שלא מכיר אותי. אני מעז לשאול אותך אם... האם יוצא לך לבכות לפעמים? זה דבר שבא בחשבון? כששואלים אותי איך אני ישן, אז אני אומר, בצחוק, כמו תינוק, מתעורר כל שעתיים ובוכה, אבל לא באמת. תראה, יש רגעים קשים בחיים. כמו מה? אובדן. סגן הדר גולדין, זכרו לברכה. אני, מהרגע שהוא נולד, הוא ואחיווי בדל לחיים ארוכים, אחיו התהום צור. הייתו בברית, בבר המצווה. כן, אני חשוב שאני <אז> ככה אסביר למי שלא יודע, זה שיש ביניכם קשר משפחתי, בינך לבין כן, משפחת גולדין. כן, הסבתא של שמחה, אביו של אדם, והסבא שלי מצד עימי, אחים. והקשר עם המשפחות הוא קשר קרוב מאוד. חגים, אירועים, מפגשים וכולי וכולי, וגם הדארק שאימצו ביחד, ביקשו ממני לבוא לדבר עם, עם הכיתה שלהם לפני גיוס, כיתה י"ב. מהשיחה הזאת בסוף הם בחרו במסלול שהביא את זה שסגן הדר גולדין, כשאני שר ביטחון, ביום שישי בבוקר מבשרים לי שהוא אחד ההרוגים באירוע ברפיח וגם... איננו. רגע, זה לא כזה זה לא כזה פשוט. אתה, תכניס אותי שנייה לסיטואציה הזאת. אתה שר הביטחון, אתה מקבל מידע על אירוע, ומודיעים לך שזה גם מישהו שאתה מכיר? תראה, זה מתחיל הרי ביום שישי בבוקר, אותה הפסקת אש אומללה, לא נרחיב לגביה, ואומרים, יש תקרית ברפיח, גבעתי, אגדסר, שלושה... נפגעים. וזה מתפתח, ואומרים יש חטוף. הגיעו למקום, יש שתי גופות, וחסר לנו אחד, עוד אין שם, ומתפתח שם מה שמתפתח, תרגולת, גבעתי פועלים, ובשלב מסוים אני מקבל חיתוך מצב מהרמטכ"ל, והרמטכ"ל מדווח לי שיש חטוף. אני מבקש את השמות גם של ההרוגים וגם של החטוף והוא אומר לי, סגן הדר גולדין, אני מיד קולט, אני נותן לו להשלים את הדיווח, שואל את השאלות המקצועיות ובסוף השיחה אני אומר לו, בני זה בני גנץ, תדע לך שסגן הדר גולדין הוא בן דוד, שמור את זה בסוד, חס וחלילה שהחמאס ידע שזה בן משפחה של שר הביטחון. וכמובן אז uh, צריך גם מיד המשפחה, ואני שולח את רעייתי, את עדה, אל משפחת גולדין, כי אני עוד לא יכול להגיע לשם, אני כרגע... התחדשה האש, וצריך לנהל את הלחימה, וכן הלאה וכן הלאה. ואני בקשר אבל uh, טלפוני עם, ה, עם המשפחה, uh, <אז> ועוד לא ברור גורלו, עוד לא היה ברור לנו, במהלך יום שישי וגם בשבת, ואיפשהו בשעות <אז> <ו> <אז> <ו> <אז> אחר הצהריים המאוחרות... לפנות ערב, מתחוור לנו בעצם שהוא הרוג, על פי הממצאים שנמצאו בסריקה. כמובן זה הופך את סדר היום שלי, ובמוצאי שבת אני מגיע לבית המשפחה. זאת אומרת, אתה מנהל פה מצד אחד מערכה כשר ביטחון, מצד שני יש לך פה בין משפחה קרוב שנפגע, ועוד עם הרגישות הזאת. אתה מגיע בשני של, תפקידים. של, של, של חטוף, ו, ו, וכל השאלה אחר כך, האם ניתן לקיים לוויה או לא ניתן לקיים, לילה ארוך בבית המשפחה באותה... מוצא שבת, <אז> ובכל השבת זה עדיין בספק. כשלי מתחבר לקראת צאת השבת, שבעצם אנחנו הולכים להודיע להם שהוא הרוג, אז אני, אמה אז נותן למערכת, לראשת ראש, אכ"א, אז האלופה ברביבאי, ולרב הצבאי הראשי להגיע אליהם, אני נכנס כמה דקות אחרי, בכוונה, <אז> כדי שתהיה קודם עבודה <אז> רשמית <אז> ולהיכנס אליהם. מה אמרת? אתה זוכר איך אמרת את זה? איך מודיעים דבר כזה? תראה, נכנסתי, הסתגרתי עם המשפחה בחדר של הדר, שם כולם ישבו, העברתי להם את התמונה, שזה חד משמעי ואין ברירה, ולכן אני גם מציע שתהיה לוויה למחרת עם השרידים ש... כוחותינו הצליחו להוציא מהשטח, שניתן להביא אותם לקבורה, והרב הצבאי הראשי ממליץ להביא את זה לקבורה. אתה יודע, בספר האוטוביוגרפי שלך, אתה מדבר בעצם על אחת הפעולות שלא הייתה לך ברירה, ובעצם נאלצת להרוג את האויב, כמה חיילים של האויב, ואתה, ואתה מסיים את זה, אתה אומר שזו מועקה לא קלה. אני מנסה להבין <coughs> מה זאת אומרת... מועקה הלא קלה הזו. אני מקווה שחייל יהודי, בבסיס הערכים שלו, יהיה קודם כל לא תרצח, ואחר כך הקם להורגך, השכם להורגו. אין בנו חדוות קטל, חדוות הריגה. אין בנו. ו... ולכן כשאני אומר אה, להרוג, אני נאלץ להרוג. אני אומר את זה על רקע הרבה ויכוחים, לצערי, שגם צצו בנושאים ערכיים בתקופה האחרונה. בהחלט. כן. אני לא חושב שיש מישהו בפוליטיקה הישראלית, נעז להגיד כך, שראה חיילי אויב ומחבלים ונאלץ להרוג אותם יותר ממני. ועד יומי האחרון אני אגיד, אני נאלצתי להרוג. לכן בחיים לא יריתי על מישהו שהרים ידיים, או על מישהו שהוא מנוטרל, לצורך העניין. כשאתה אומר, אתה אומר את המילה מנוטרל, אתה מתכוון לפרשת אלאור עזריה, מן הסתם. כן. אני, זה, זה אחד האירוע שאני עדיין אה, לא מבין איך הגענו כציבור, ודאי לא כמי שאמורים להיות הנהגה במדינת ישראל, למצב שזה לא ברור. זה לא ברור. למפקדים זה ברור, גם לחברים שלו זה היה ברור. ועל זה אני שמח וגאה שהצבא שומר על ערכיו. אבל זה שפוליטיקאים אחר כך הפכו את זה לנושא שבו כאילו, מה, מה, חייל הוא לא, הוא לא טוען שהיה עליו איום, <אח> לא של חגורת נפץ ולא של סכין ולא שום דבר. אחר כך כשעורכי הדין אומרים, מייעצים לו מה להגיד, אז הוא אומר, לצערי עד היום הוא לא הודה ולא הביע חרטה. אחד הדברים שאני... די, טעית, תגיד את זה מיד וזהו. ופה, במקום שההנהגה תתייצב ותגיד, אלה הערכים שלנו, זה לא רק ערכים, זה החוק הישראלי, אלה הפקודות, הוראות פתיחה באש. וכשתומכים בעבירה של החייל, אני מעזב אותו אישית. בעצם לא תומכים, לא בערכים של צה"ל ולא בכל המפקדים שלו וגם החברים שלו שידעו נגדו. מה זה להגיד, אני יריתי כי מגיע לו לא למות? מה, אתה שופט? אתה גוזר דין? אתה... מוציא להורג. אתה, וכשאתה אומר תומכים, למי אתה מדבר? כשאתה אומר תומכים. תראה, הרי מי ש... זה, זה, זה פוליטיקאים. כמו זה, מי? זה. ליברמן היה הראשון לזהות, כן, עם שרון גל מתייצב בבית המשפחה, חבר הכנסת לשעבר מישראל ביתנו. ובעצם הם... מה שאתה אומר לי זה <coughs> שהם צוברים הון פוליטי, ברור, ברור. על סמך ברור, סיטואציה ברור, שהיא חינוך, סיטואציה ערכית. שר החינוך בנט מזהה את זה גם כהזדמנות פוליטית, וראש הממשלה, שבהתחלה הוא איתנו, איתנו. תראה לאן, לאן אני מגיע. שלב מסוים, גם מזגזג ועובר לצד השני, כי הוא רואה לאן הרוח, רוח הציבור נושבת. זה בדיוק מבחן המנהיגות. מנהיגות זה מה נכון ולא מה פופולרי. ואם אתה לא מבהיר מהם מה הקווים האדומים שלנו, מהם מה מה הערכים שלנו, קל הרי לשסות את ההמון. הרי אם אתה שם את החייל מול המחבל, ברור, כולם בעד החייל. אבל זה לא החייל מול החבל. זה החייל מול הערכים שלנו, זה החייל מול כל כל מפקדיו וחבריו. ובשביל פוליטיקאי זה ערכים מול פופולריות. ובעצם מה שאתה, מה שאתה אומר, מה שאני מבין, זה שאותם פוליטיקאים, ליברמן, שר החינוך, ביבי, בחרו בפופולריות. חד משמעית, חד משמעית. וזה לא מנהיגות. מנהיגות זה מה נכון, לא מה פופולרי. כמה הופתעת ששמעת שביבי התקשר לה, להורים של עזריה? אני כעסתי על זה מאוד. כעסתי על זה מאוד. תראה, היה רעיון בכלל שהם יוזמנו לבית ראש הממשלה. מה אמרת לו? לא? אני התנגדתי לזה. גם, אני... גם הרמטכ"ל התנגד לזה. מאיפה הרעיון הגיע? מה זה מאיפה הרעיון? של מי הרעיון להביא אותם לבית ראש הממשלה? של ראש הממשלה, אני לא יודע מי אם זה הוא, ראה אתו, אני לא יודע, אבל זה מה שעלה. עכשיו, ליבי המשפחה. את חשבון הנפש שלהם, איך חינכו ילד שיעשו את חשבון הנפש שלהם. אבל עשו עליהם yeah. ועושים עליהם עד עכשיו סיבוב פוליטי, ואני לא סתם יצאתי ואמרתי, אתם לא משרתים אותו, זה לא משרת אתכם. זה היה צריך להיגמר בדיון אחד בבית המשפט. בזה שהוא יגיד, טעיתי, אני מודה, אני מביע חרטה, אני מבקש מחילה. הוא לא יצא מזה טוב, הם משלמים לזה מחיר כבד בריאותית, זה היה צריך להיגמר מזמן. ומי שמרוויח מזה זה לא משפחת עזריה, זה אותם פוליטיקאים שעשו עליהם סיבוב. מי שצריך להוביל חיילים, וממשיך להוביל גם תוך כדי משפט עד היום, והם משרתים היום עוד בחברון וברמאללה ובשכם, צריך להעביר לחיילים בצורה חד משמעית, אלה ערכינו, זה יעשה, זה לא יעשה. ודווקא בגלל זה שפתאום הפוליטיקאים מתייצבים לימינו של החייל, זה יוצר בלבול למטה. החיילים לפקודות הצבא, או למה שקורא אצלנו ראש הממשלה, או מה שאומר לנו ליברמן, אז כבר שר ביטחון, או, או שר החינוך. את כל הדברים האלה אתה אומר לראש הממשלה? בוודאי, בוודאי. ואיך זה, זה הוא בדיוק, מגיב? זה בדיוק המשבר, זה משבר מנהיגות. אם מנהיגים לא יודעים לקחת אחריות על מצב, וזה ול... מלבה גם את הגל הזה, החור, שגם ראינו אותו, עם הקריאות, כן. לרמטכ"ל להצטרף לרבין. תראה לאן הגענו. זה המדינה היהודית שרצינו? אלה ערכיה? צריך לדעת לנצח, ושלא ילמדו אותי מה זה לנצח ולהישאר בני אדם. מה זה מדינה יהודית? זה לא תרצח קודם כל, גלושת החיים. ואהבת לרעך כמוך, אפרופו השנאה שמלבים פה נגד ערבים, נגד שמאלנים, נגד חרדים, ונכשירים אשכנזים מזרחים. כשאתה אומר מלבים אתה מתכוון לפוליטיקאים. חד משמעית. חד משמעית, באופן מודע. אז זה מגיע עד לראש הממשלה? אבל הוא לא עשה את זה מול הערבים, הוא לא מגדיר כל מי שמביע דעה אחרת כשמאלן. התקשורת שמאלנית, בית המשפט העליון שמאלני, בני בגין נהיה שמאלני, אני שמאלני, כולנו שמאלנים. הנשיא שלנו, שבעד אינטגרציה של ערבים בחברה הישראלית, גם הוא שמאלני, גם מישאר אין שמאלני, הוא כתב מאמר חריף על האירוע באום אל-חיראן. וואלה, דחילק. בגלל הוויכוח העקרוני הזה, זה מה שהוביל לפיטורים? זה מה שאני שואל. האם שמה, בפרשת אלאור, והדגש הערכי פה, שמה התחיל בעצם המחלוקות ביניכם? לא, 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 זה לא התחיל שם. אז איפה זה התחיל? תראה, היו... היו ויכוחים שנגמרו בחדר. לא ויכוח אחד. וזה לאו דווקא בנושא האיראני, או מה נעשה בנושא הסורי, או מה נעשה מול עזה וכולי, אלא בנושאים ערכיים. לדעתי קו פרשת המים הוא, הוא פרשה שלושת אלפים. פרשה שלושת אלפים, אני לא בקי בפרשות האחרות, הפרשה הזו פרשת הצוללות. פרשת הצוללות הוכלה השייט, כן. בלי להיכנס פה ליותר לא מדי פרטים כדי לא לשבש חקירה שעדיין מתנהלת במשטרה, ואני מקווה שתסתיים במהרה. כן. אני גליתי שסדר העדיפויות השתבש. שמנסים <אח> לרכוש uh, כלי שיט כן. שלא על פי המלצת uh, חיל הים, צה"ל, הרמטכ"ל <אח> ושר הביטחון, אז uh, פה אצלי משהו השתבש, זה גם הפתיע אותי, כי ידעתי על ראשי ממשלה קודמים שהם מושחתים. בו, שמעתי רכילות על התנהלות, זה ממש לא מעניין. אבל לשיבוש סדר עדיפויות, שבו ראש ממשלה <coughs> מעדיף טובת, uh, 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 לצורך העניין, עניין כזה או עניין אחר, או... ואולי אפילו בצע כסף, uh, על פני אינטרסים של מדינת ישראל, מבחינתי זה היה משבר. עכשיו זה ש... פיצוץ ש... שקרה... אני, אני שנייה רוצה להבין. אתה בעצם אומר לי שבפרשת 3000, פרשת הצוללות, אתה כן חושב שידו של דוד שמרון וראש הממשלה מעורבים פה? אין לי ספק. אין לי ספק. רק צריך לחקור את זה. אין לך ספק? זה... אין לי ספק. אני, מבחינתי, אתה... הפיצוץ הוא... ההחלטה, הוא... הפיצוץ. לא, אני, אני מנסה להבין, זה דבר <laughs> כאילו... ההחלטה לרחוץ עוד סוללות, אתה אומר, היא לא <laughs> באה ממקום נקי? כל עניין כלי השיט והמספנה הגרמנית הוא עניין מזוהם. מעורבים בו אינטרסים שהם לא טובתה של מדינת ישראל. וכשאני מזהה את זה בעיקר אה, במה שהתפוצץ בפברואר 2016, ואני מבין שכנראה הצלחתי לחסום פה ניסיון בעצם ללכת לאיזשהו מהלך שלא משרת את טובתה של מדינת ישראל, כמובן זה מביא אותי לתחושות מאוד קשות, כולל הדילמה, להתפטר, כן. לא להתפטר. לא התפטרת. <ש> לא, לא התפטרתי, כי אני אמרתי, במציאות הזאת עוד חשוב שאני אעמוד שם, כי אם אני לא אהיה שם, אז עלולים עוד לחדש את זה. וזה מה שקרה אחרי שהתפטרתי במאי. בעצם, אחרי שיש פיצוץ בפברואר, העניין מוקפא, ואחרי שאני מתפטר במאי, התפטרות כפויה. אני הבנתי שהם רוצים להיפטר ממני, בין אם זה בגלל הוויכוח על זה, או בין אם זה ויכוחים אחרים, זה בעיקר זה לדעתי. אז חודש אחרי שאני מסיים את תפקידי, אני קורא בעיתון שבעצם חידשו את הפעילות בנושא. ולכן גם נסיבתית, אני רואה פה את הקשר הישיר בין האירוע הזה לבין בעצם הגעתי לקצה הדרך כשר ביטחון. אם אני צריך לשים אותך רגע בנעליים של פרשן פוליטי, יהיה כתב אישום בפרשת שלושת אלפים? אם לא יהיה כתב אישום, אז אני אצא למערכה ציבורית. לספר את הכל. הלכה חקירה, נכון? אני נחקרתי, כן, העדתי. ומה אמרת? את הדברים האלה? לא, אני לא אכנס לפרטים, אבל אני העדתי. התמונה הזו מבחינתי היא לא אפורה. היא שחורה או לבנה. ולכן אני מחכה שמערכת אכיפת החוק במדינת ישראל תוציא לאור את האמת בנושא. וכשאתה אומר מערכה ציבורית, למה אתה מתכוון? אם uh, מישהו יחליט לסגור את התיק, אז אני אספר בדיוק מה היה. תשמע, אני uh, לא נתקל בשחיתות במדינת ישראל פעם ראשונה. כשסיימתי את תפקיד רמטכ"ל, שאלו אותי מה מדיר שינה מעיניי, באחד מהרעיונות. וחיכו שאני אגיד הפצצה האיראנית, ואמרתי שחיתות. כי כשאתה רואה שמעדיפים קזינו על ביטחון, ו... עסקאות אנרגיה על ביטחון, וזה מנקודת מבט של רמטכ"ל, ואתה מוצא את עצמך בעצם, אני קורא לזה חוסם שור בדישור, אז כן, אתה גם משלם מחירים על זה. רגע, וזה אתה אומר שאתה מסיים את תפקידך כרמטכ"ל, נכון. ואז, ואז אתה מגיע בעצם למערכה הפוליטית. האם אתה באמת מגלה את אותה שחיתות, והאם היא יותר ממה שחשבת, פחות ממה שחשבת? זה אני אומר בצער רב, המערכת הפוליטית הישראלית... מושחתה ומשחיתה. וזה עניין של דוגמה אישית, זה מתחיל מלמעלה. זה מה אתה משדר, איזה אנשים אתה בוחר, איזה אנשים אתה ממנה. האם אנשים ישרים או אנשים מושחתים? האם אנשים שהכסף מעוור את עיניהם או לא? ואנחנו כן, לצע... אני אומר בצער. הגיע הזמן שלמדינת ישראל יהיה ראש ממשלה שאין לנו מה לחקור אותו. אתה יודע, אני... אני וגם מסתכל... עניין השידור. כן. אני... ת, תסתכל לאן מנהלים את זה. וטוב שיש בג"ץ שחסם אותם. מה רוצים? רוצים תקשורת כנועה. זו המדינה שרצינו? תקשורת זה לא חלק מהאיזונים והבלמים, והיא צריכה לעשות את חשבון הנפש שלה. בית משפט זה לא חלק מאיזונים ובלמים? מה זה התייחסות לכל הגורמים האלה כאליטות שלא מאפשרות לשלוט? מה, אנחנו דיקטטורה? מה, פוחדים מביקורת? אדרבה, שיבקרו. אתה... אתה חושב שביבי, הוא מנסה לסגור את התיקים נגדו? קודם כל זה טבעי שאדם נחקר ינסה להגיע לזה שלא יוגש נגדו כתב אישום. האם זה נעשה בדרך לגיטימית או לא לגיטימית? בוא נגיד שקרו לנו כמה פרשות בשנים האחרונות שגרמו לי לדאוג. גם על קהות השיניים של מערכת אכיפת החום. איזה פרשות? תקרא את הספר, תיק ליברמן. למה החקירה הזו לא מסתיימת? למה מישהו פה לא עומד לדין? הרי יש פה שיטה. מתחילה חקירה נגד איש ציבור במדינה כמו בריטניה וארצות הברית, הוא מיד מתפטר. אצלנו שר רק כשמוגש כתב אישום, וראש הממשלה כתוצאה מאיזה חוק שמישהו דאג שיהיה, אז גם אם מוגש כתב אישום, הוא לא חייב להתפטר. אנה באנו? היא תזנות דן, תתפטר מרגע שיש שלוש חקירות מהסוג הזה, תתפטר. אתה יודע, דיברת קודם, הזכרת את ליברמן, והזכרת את השינה שלך בלילה, אמרת בצחוק, אתה מתעורר ובוכה כל שעתיים. אתה ישן טוב בלילה? לא, ממש לא. מה מדאיג אותך בלילרמן כשר ביטחון? אני מכיר את uh, מערכת הביטחון לפני ולפנים. למעשה מלמטה. וכשאני נדרשתי לנהל מדינות ביטחונית, אף פעם לא השתמשתי בסיסמאות, ודאי לא באיומי סרק. מדבר ברכות, אחוז, מקל ועונבות בשפה המזרח-תיכונית. ולא צריך לרוץ ולספר לחבר'ה על כל דבר, ודאי לא צריך להיכנס ללשון מתלהמת. לצערי הוא לא לבד. יש היום הרבה שרוצים להיכנס למשבצת הביטחונית ומתחרים על השפה המתלהמת. שיתעסקו בחינוך, שיתעסקו בתחבורה, שיתעסקו בשיכון. אבל כולם מתלהמים, כולם רוצים להיות במשבצת הביטחונית. לעתים רטוריקה מתלהמת מביאה להסלמה. אם היינו... מבצעים את ההמלצות ששמעתי אפילו בדיוני הקבינט על מה לעשות מול גל הסכינאות והדריסות בזמנו, היינו כבר מזמן באינתיפאדה שלישית. אתה יודע מה, בוא, שנייה נצא מתפקיד, אני אצא מתפקיד הפרשן הפוליטי-ביטחוני, שהוא תפקיד שטיפה עזר לי, ואני חוזר לתפקיד היותר פשוט והטבעי בשבילי, אזרח בן 34. אתה אומר לי שאני צריך לדאוג מזה שאביגדור ליברמן הוא שר הביטחון שלי? אני מציע שכשאתה תצביע בבחירות... תשתדל לבחור אנשים שאתה סומך עליהם. איך אני יודע על מי לסמוך? זו שאלת השאלות הפוליטית. זה אחת העצות שאני יודע לתת אותן במלל, אבל זה בהחלט קשה ליישום. It's all about people. זה מי האנשים. תעזבו רגע ימין, שמאל וכולי. תנסו דרך אפילו בירור המידע, סינון המידע שאתם מוצפים בו, להגיד עליו אנחנו סומכים, בו אנחנו מאמינים ובו לא. מתי המפלגה שלך תקום, באופן רשמי? תלוי במועד הבחירות. בינתיים בסקרים אתה לא עובר את אחוז החסימה. טוב שאמרת בינתיים, כן, אבל זה לא נכון גם לגבי אחוז החסימה, אבל לא חשוב. אלה שרוצים לדחוף אותי לכל מפלגות, עושים סקרים מפיצים. כמה מנדטים יהיו לך? לא חשוב, זה לא חשוב כרגע, כי אני עוד לא הופעתי על המגרש. בסדר, אני בכל מקרה רץ למרחקים ארוכים כל חיי. לא סתם קראתי לספר שלי דרך ארוכה קצרה. אין קיצורי דרך. בחיים. ואני בונה את הכוח. בונה את הכוח, כולל רשימה, כולל תמיכה וכולי. ואני לא מסתיר את זה. אני לא רוצה עוד מפלגה קטנה וכולי. אני חושב שהיא לא תהיה קטנה, אבל אני מחפש חיבורים. בסוף צריך להוביל מדינה עם איזשהו כוח משמעותי שאפשר להוביל איתו. אתה תהיה... למה לתת לקצוות משה, להוביל אותנו לשם? משה שם? בוגי יעלון, אתה תהיה ראש ממשלה? אני מוכן לעשות את זה, אני פועל כדי להגיע לשם. אחרת אני לא אוכל להסתכל על עצמי במראה ולא אשלם עם עצמי. אתה תהיה ראש ממשלה? אני מקווה שכן. לא לטובתי האישית, אלא לטובת המדינה. הצלח לי שאני לא צנוע. משה בוגי יעלון, אני מאחל לך המון בהצלחה, ואני מודה לך שהיית פה. תודה, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. תודה. זה השלב שבו אני גם נפרד מכם הצופים ואומר תודה רבה שהייתם פה ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה כמובן.